אוקיי, אוהב את זה. ונקרא לערב הזה פסטיבל הסטנדמוזיקה. אז קרנבל הסטנדמוזיקה. לא. נקרא לערב מפגן הקונצרט החגיגי. לא. אז בואו נקרא לערב הילולת השמחות. ככה גם הפרנקים יבואו. לא. אז בואו נקרא לזה show-off. זה באנגלית, זה טוב. show-off. מרגישים את המילה? זה כולם יתו אוזן ל-show-off. כמו נמלים. איפה ה-show-off? הבנתי שיש פה show-off. בואו נקרא לאירוע פסטיבל הכוש שלי. בני... כן, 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 כן. אוקיי. זונות 2026. אני אוהב, זה סקסי. לא, אני באדם מכובד, אי אפשר עכשיו להתחיל... אנחנו נקרא לזה... יריד השערוריות המפואר והנבזה של תמיר בר. אוקיי. תקשיבי, זה הרעיון הכי מטומטם שאי... יריד השערוריות המפואר והנבזה של תמיר בר. הרי בסוף מחשבה יוצרת מציאות. ואם לא תיזהרי, מחשבות כל כך מטומטם. 30 ביולי, אמפי תל אביב. לכרטיסים, קופת תל אביב.